הר של כסף. אתה יודע שכולם הולכים להרוויח מהאירוויזיון הזה? גם אתה צריך. תסבלט. בעיות דיור, עלייה ביוקר המחיה, מחסור בחדרי מלון, בהונגרית קוראים לזה תאכל לסביחר, הסערה המושלמת. כל חיינו חיכינו בדיוק לרגע הזה. תייר מאנגליה שבא לפה, הוא לא מבין את המרחקים שלנו, הכל נראה לו כמו בגודל אפונה. מה זה חולון? 7 קילומטר קו אווירי להבימה. זה כמו נסיעה בטיוב מהמודרטייט מודרן לקמדן. תחזור אחריי. It's just a stroll to צומת חולון train station, and you're practically there. זה לא משנה אם אין לך להגיע מתחנת רכבת השלום לעיר, חוץ מתחנת מוניות סופר מלחיצה. הם יצאו להרפתקה מבחינתם. אתה גם לא צריך לפחד לשים סכום גבוה. הרי כמה פעמים שמעת שהפריון שלהם גבוה, שיש להם תחבורה ציבורית יעילה, שאין שחיתות. הם תכונים. איך הם חיים לעצמם? העם דורש צדק חלוקתי. וזה לא נגמר כאן, יש עוד דרכים להרוויח. כי כשהתיירים יגיעו, הם יגיעו עם כיסים עמוקים במיוחד. כי הרבה מהם יהיו גייז. מחקר אחד שמצאתי בוויקיפדיה טוען שתיירים גאים מוציאים 140% יותר מהתייר הסטרייט הממוצע. ואולי זה גם נכון, תמלא את הבית באקזוטיקה מקומית. מקרר יכול להפוך להיות מיני בית. תעשה להם חולצה, תמכור אותם במחיר מופרז. ובכלל, אין לנו מרץ' ישראלי. כשאתם טסים לצרפת, אתם קונים מגדל אייפל. כשאתם טסים לרוסיה, יש להם מטרושקות. מה יש בישראל? חול. אדמת ארץ ישראל הקדושה. לוקחים שקית סנדוויץ', מוסיפים קצת חול, אולי איזה כיתוב, והופ, פריט אספנים ב-120 שקל. ברור שזה יהיה מוזר. אם רק אחד יעשה את זה. אבל מה אם כולנו נפרוס שולחנות ברחוב בזמן האירוויזיון? התיירים יגידו, ישראלים, איזה מוזרים הם חושבים שהאדמה שלהם קדושה. מגניב, אני אקח אחד. הם יאמינו לזה, אבל רק אם כולנו נעשה את זה. בסופו של דבר, כמובן שכדאי למקסם. להכניס כמה שיותר תיירים לדירה שלך. זאת לא חמדנות. אנחנו עושים להם טובה. מה אנחנו זוכרים מטיולים? את האנשים. כל מי שאי פעם ביקר בלונדון או פריז, בדירה אמיתית, יודע שלמרות כל הבכי והנהי בישראל, הדירות די גדולות ביחס למטרופולינים אמיתיים. אירופאים לא יודעים את זה. הם גם לא צריכים לדעת. בקלות, אתה יכול לפתוח עוד אוהל בחדר מדרגות, והנה, קיבלת עוד חדר להשכרה. אפשר לומר שככה זה אצלנו, אנחנו אוהבים סדאות, אוהבים להיות בשטח. Like Israeli soldiers just leave. זאת ציונות, לאלתר. Maybe this no, okay? But you continue. זהו. ושיהיה בהצלחה.